trabajar, ¿eh? Sí. השנה אנו מציינים 25 שנים לאירוע הקשה בו נהרגו 22 חפים מפשע במקום בו אנו נמצאים היום. סגנית הנשיא גבריאלה מיקטי, סגן שר החוץ וראש הפרוטוקול, שגרירי ארגנטינה וישראל, המשלחת שלנו שהגיעה יחד איתי, בראשה עומד מנכ"ל משרד החוץ יובל רותם, מעל כולם המשפחות היקרות. אני מבקש קודם כל להודות על קיומו של הטקס הזה, ואני יודע שהוא מבטא את המחויבות של הנשיא מקרי להילחם בטרור, להילחם באנטישמיות, לזכור את לקחי העבר ולעשות הכל כדי שטרגדיות כאלו לא יישנו. לפני 25 שנים ניצבנו כולנו כמשפחה אחת גדולה אל מול החורבן והזוועה. אני מניח שכולנו זוכרים איפה היינו באותו רגע, ואני זוכר את הרושם הנורא של מעשה הזוועה של טרוריסטים חסרי צלם אנוש, והמעשה הזה קרע את ליבנו בארגנטינה ובישראל, וגם במקומות אחרים בעולם. זה היה רגע של שותפות גורל עמוקה, הזדהות הדדית בכאב ובדמע. לעולם לא נשכח את 29 הנפשות שעבדו, 29 קורבנות הפיגוע, אנשים ונשים ישרי דרך, יהודים ולא יהודים, ארגנטינאים וישראלים. כבן למשפחה שכולה, זה 41 שנים, אני אומר לכם, בני המשפחות שנמצאים כאן ואלה שבאו איתי מהארץ, אחים אנחנו, כאבכם כאבי. ואני יודע שהפצע לעולם אינו נרפא, הצלקת נשארת, אבל יש לנו יכולת לתמוך זה בזה ולהקל במידת האפשר על מסע היגון. אני מבקש להביע את השתתפותי בצערה של כל משפחה שיקירה או יקירתה עבדו, ואני מאחל החלמה שלמה לפצועים. מכובדיי, בצד הזיכרון והיגון יש גם לקח. פיגוע הטרור בבניין שגרירות ישראל בבואנוס איירס, ממש כמו הפיגוע בבניין אמיה שנתיים לאחר מכן, לימד אותנו שאסור בשום פנים להירתע במאבק המתמשך במרצחים המקנאים. עלינו לעמוד איתן מולם, בעוצמה, בנחישות, לעמוד איתן מול מחוללי הטרור, מבצעיו
ומפיציו. לטרור העולמי יש שתי כתובות מרכזיות. הטרור של האסלאם הקיצוני השיעי בהנהגת איראן, והטרור של האסלאם הקיצוני הסוני, תחילה בהנהגת אל-קאידה ועכשיו בהנהגת דאעש. איראן היא שעמדה בשנות ה-90 מאחורי הפיגועים הגדולים בבואנוס איירס. ותמנון הטרור של איראן, מהמזרח התיכון, יחד עם מוסד וארוך חיזבאללה, ממשיך לשלוח זרועות לכל חלקי העולם, וגם לכאן, לאמריקה הלטינית. אנו נחושים להילחם בטרור של איראן. אנו נחושים למנוע ממנו להתבסס ליד גבולנו, ואנו נחושים וגם נלחמים בגורם השני שמפיץ את הטרור העולמי בעולם, דאעש. ואנחנו עוזרים לכל המדינות שנלחמות בו, ואכן הרבה הצטרפו למלחמה הזאת וישנם הישגים, אבל ישנה גם בעיה, כי מסתבר שככל שהמערכה הזאת נגד דאעש נוחלת הצלחה, נוצרת בעיה לא פחות חמורה. דאעש יוצא, איראן נכנסת. דאעש נכנע, איראן משתלטת. חובה על כל מדינות התרבות להילחם בטרור בכלל, ובמתקפת הטרור של איראן בפרט, אותה איראן שחוללה כאן את שני הפשעים הנפשעים הללו. וביום הזה, ה-11 בספטמבר, אנחנו עומדים דום יחד עם אחינו ואחיותינו בארצות הברית גם כן, עומדים דום לזכר אלפי הקורבנות שנרצחו בפיגוע הנורא במגדלי התאומים בוושינגטון ובפנסילבניה. בואנוס איירס, ניו יורק, ירושלים, פריז, ברצלונה, בריסל, אף מדינה איננה חסינה מפני הטרור של האסלאם הקיצוני. ומכיוון שהאיום הוא משותף, גם הפתרון צריך להיות משותף. עלינו להתייצב נגדו יחד, ללא מורא, ללא היסוס. אני מאמין שאם נפעל בדרך זו, יובטח ניצחונם של בני התרבות הנציגי הברבריות. הקדמה תכניע את ימי הביניים. הקדמה תכניע טרור שבמהותו פוגע באנשים חפים מפשע. אבל גם בימי הביניים לא עשו את מה שאיראן עשתה, גם בימי קדם. כן, פגעו באנשים חפים מפשע, אבל לא פגעו בשגרירים. ואם עשו זאת, זה נחשב לפשע מיוחד. אפילו בימים של הברבריות נמנעו מלפגוע בשגרירים. אבל איראן פגעה בשגרירות ויצרה סטנדרט חדש שאיננו יכולים לקבל אותו. מי שפוגע בנו, אנו פוגעים בו. בדרך חוקית, בדרך של בני אנוש, אבל הטרור ינצח רק אם לא נלחם בו. הבה נלחם בו, משום שעתיד כולנו מוטל על הכף. ננצור לעד את זכרם של קורבנות הפיגוע, נתחייב בשמם למגר את הטרור, ונביא חיים ותקווה לקדמה ולשלום לאנושות כולה. תודה רבה לכם. תודה רבה. במעמד זה אני מבקש את ראש הממשלה נתניהו לחשוף לוחית מיוחדת המציינת את היום ההיסטורי הזה. תודה רבה. הקהל מתבקש להישאר במקומו בעת יציאת פמליית ראש הממשלה.